חדשות ספורט יום חמישי, 18 בינואר. היום ביורוליג, 9:05 בערב, שידור בערוץ 10, מכבי תל אביב מול הכוכב האדום בלגרד. מכבי תל אביב תנסה להתאושש מההפסד ביוון לאולימפיאקוס 94-64. כדורסל NBA שיקגו הפסידה לגולדן סטייט 112-119 עומרי כספי קלה 4 נקודות. כדורגל טל בנין, מאמן בני סכנין, איציק טוויזר, מאמן הפועל עכו. כדורגל גביע המלך הספרדי, אספניול ניצחה 1-0 אתמול את ברצלונה ברבע גמר גביע המלך הספרדי. הגומלין תארח ברצלונה. את שער הניצחון אספניול כבשה בדקה ה-88, מסי החמיץ פנדל בדקה ה-63. היום ברבע גמר גביע המלך הספרדי תארח לגנס את ריאל מדריד. משחק גומלין עוד יהיה, וריאל מדריד תארח את לגנס. כאמור, היום ברבע גמר גביע המלך הספרדי לגנס תארח את ריאל מדריד. כדורגל פורסם דירוג פיפה היום. במקום הראשון גרמניה, במקום השני ברזיל, במקום השלישי פורטוגל, במקום הרביעי ארגנטינה, במקום החמישי בלגיה, במקום השישי ספרד, במקום השביעי פולין, במקום השמיני שוויץ, במקום התשיעי צרפת, במקום העשירי צ'ילה, פלסטין במקום ה-75, ישראל במקום ה-99. טניס, אליפות אוסטרליה הפתוחה, ופרוניקה הודח מאליפות אוסטרליה הפתוחה. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.